0.49.107. 50 терапевтов. אנחנו נמצאים בדרך הצבאית, עושים פרגליידינג. אפשר לראות את כל הנוף, קר ופצצות, הערים בצדדים. כיף נורא. פה בגודוארי, ניתן לראות את המרכז לשלום וחברות לטובת גרוזיה ורוסיה. Отлично. Как тебя зовут? Дипой, хороший Дмитрий. Скажи шалом. Шалом. Шалом, это по-израильски, по ивриту. Здрасте. Да, у тебя достаточно тут таких, да? Достаточно таких, как мы, да? С Израиля, тут много.
ציפור אימים, האצבעות קופות, אבל שווה כל הרי. והכי חשוב שדפקנו הנחה בו, 250 במקום 300, כולל מצלמה. אני רואה את החבר'ה